יצר הרע, רומן מאת איתן פוזנר הלוי. שלום, שלום לך. שלום, נתנאל. שלום וברכה, ברוך הבא לאולפן של ContentoNow. תודה רבה. וראשיתו של מסע יציאה לאור לעולם, כדי שאנשים בדיוק בטיימינג הקוסמי הזה, הימים של ימי יום הזיכרון לשואה, אם היית בוחר בתוך הספר שכתבת רגע אחד, שהוא הרגע הכי מטלטל מבחינתך, מהו הרגע הזה? 280 עמודים. סיפור אחד, שהוא מבחינתך הרגע שככותב הכי טלטל את העולם שלך. בין אחד שהוא התגשמות הרוע בדמות של כומר, שביצע מעשי פשע, פסיכופת מוחלט, ומסתבר שהיה כומר. היה מנהיג של כנופיה, אחד הכנופיות הכי נוראיות שפעלו בבודפשט, בתקופה ההיא, שהתקופה הכי שחורה, הכי אפלה של הונגריה, של בודפשט בעצם. אז הוא נלכד ומובל על ידי הלוחץ שלו במכונית. והוא כבול וקשור עם ידיים מאחורה והכל. כשאתה אומר הוא כבול וקשור, מי זה? הכומר. הכומר. הפושע. הפסיכופת ממש. יש שם איזושהי סצנה, איזה משהו במכונית קורה עם הלוקט שלו, ויש איזשהו דוק רב בין הוא הרע המוחלט, וזה שלחד אותו, הוא אולי לא הטוב המוחלט, אבל הוא יחסית טוב מאוד. אז יש ביניהם איזשהו דוק רב מבטים בין הטוב לרע. והרע הוא כל כך רע, שבעצם הוא ניצח בדוק רב הזה. בעצם דוק רב מבטים. כשאתה אומר דוק רב מבטים? כן. בין הלוחד לנלכד. אפילו כשלחוד הוא כבול ועזור, לא עזור, כי לקשור טוב טוב, וחבול ממכות, חטף מכות והכל, למרות כל זה, הוא מצליח להטיל אימה בתוך הלוחד שלו. איך? שצריך לקרוא את הספר. כשאתה אומר דוק רב מבטים? כן. אז יש לחד אותו הטוב, הוא יודע שבעצם הרוע כאילו אין לו גבולות. ובכל סיטואציה, בכל מצב, הוא מסוגל להקיש. הוא רואה בו נחש. שנחש זה הסמל של הרוע בעצם, נכון? של הרוע המוחלט בעצם. אז פתאום הוא רואה בו דמות של נחש, עוד שנייה, איך שלא יהיה, מה שלא יהיה, הוא מסוגל להקיש אותו. או שאם לא להקיש אותו, הוא מסוגל לירוק לו רעל בעיניים, בפנים. כי זה טבע הנחשים, הקוברות, להתיז רעל. אז הוא משפיל מבט? הוא לא משפיל מבט, אבל איכשהו נסוג אחורה, הוא נופל, והוא נורא שמח שהמכונית נכנס לאיזה מהמורה, והוא נופל הצידה, והוא ניצל בזכות זה. ואז בסופו של דבר הוא מרים ידיים. הוא בדוק רב מבטים, ידו לא על העליונה. לא, הוא יודע שהוא הפסיד. הוא יודע שהוא הפסיד. כי המבט היה מזרה אימה. כן, הוא יודע שהרוע אין לו גבולות. הוא יודע. כשאתה אומר שהגיבור הוא באמת גם כומר וגם פסיכופת, לעשה מעשים אפילים, למה הכוונה? היו בבודפשט, פעלו שלושה בתי חולים יהודים. ושלושת הבתי חולים, זה בעצם, זה שתי בתי חולים ובית אבות אחד. אז הכומר הזה היה מנהיג של כנופיה מטורפת, הכי אימתנית שם בבודפשט, והם פשטו על הבתי חולים האלה והבית אבות ועשו שם טבח. זה היסטורית, מה סימן? זה אמיתי לגמרי. תפכו שם בכל הרופאים, החיות, בסגל, בכולם. תפכו את כולם. אז הוא היה התגלמות הרוע. כשאתה אומר, תבחו? הרגו אותם, שחטו אותם, תבחו אותם. אלה שניסו להסתתר במיטות, ירו בהם במיטות. אז הוא ממש חשש שבכל מקרה הרשע הזה, הרוע הזה מסוגל, איך שלא יהיה, בכל סיטואציה מסוגל להכות שוב. אז הוא פחד ממנו. והוא ניצח הרע. ובסופו של דבר, בדוק רם, הבתים הרע ניצח.
וכשאתה מוצא את עצמך יוצר את הסצנה הזאת, מה עובר לך בלב? אני יודע שזה נורא נורא חשוב להדגיש את זה, כי הרוע משום מה איכשהו בעולם הזה בכל זאת תמיד איכשהו מתגבר. אנחנו לא צריכים ללכת רחוק, רק להסתכל רגע בטלוויזיה, לראות כרגע מה קורה ברוסיה. באוקראינה בעצם, מה שקורה שם. אז ידוע לעליונה בסופו של דבר הרוע. עד כדי כך שאני חושב שהיצר הרע, זה נוצר איזשהו אלמנט אטומי. זה איזשהו יסוד אטומי. היצר הרע, אני אפילו נתתי, סימנתי את זה בתור האלמנט ה-119 בטבלה המחזורית. היצר הרע הוא ממש אלמנט שהוא יסוד כימי, כמו יסוד כימי, שאפשר ליצור ממנו כל מיני דברים, ופעם טוב ופעם רע. כמו למשל אורניום, דיברתי על האורניום, שאם מוסיפים לו כך וכך חומרים, אז הוא נהיה הפצצה גרעינית שזה אימתני. ואם עושים אותו כך וכך, אז זה יוצר תחנת חשמל, שזה חיובי, זה טוב, נכון? אז איפה אתה? אז היצר הרע הולך עם יצר הטוב. זה בתוך הטבלה של מנדלייב. היצר הרע בטבלה של מנדלייב, היצר הטוב איכשהו נשאר בחוץ, כנראה. כנראה, לא יודע, אז איפה אתה נתקלת ביצר הכי יפה ורע בחיים? באיזה? איפה אתה? באיזה יצר? היצר הרע, הכי אפל בחיים. הכי אפל, כשקראתי את הסצנות האלה, שאני חושב על השואה, שאני, כל החיים אני מנסה לחשוב על הגורמים של השואה, על הסיבות. ואני חושב שהגעתי למסקנה שאני חושב שזה החלקיקה האטומי של הסיבה, זה היצר הרע. ולמה את כל החיים אתה חוקר ושואל את עצמך שאלות סביב המקום הזה? ההורים שלי שורדי שואה, עכשיו הם שרדו, הם שורדי שואה לא במובן הקלאסי, כמו שאנחנו מכירים בדרך כלל, רכבות ומחנות מחנות ריכוז. ריכוז, אושוויץ, כל הדברים הנוראים האלה, אלא הם עברו את המלחמה בבודפשט, שבתוך תוך כדי בעצם מלחמה, כמו קורה מלחמות, בתוך עיר גדולה, זאת הייתה מלחמה אכזרית ביותר, אבל לדעבונם הם היו יהודים, אז הם גם נרדפו על ידי היחידות צלב החץ שהם שלטו אז במדינה. יחידות צלב החץ איבדו כל רסן, זה אפשר להשוות אותם למשהו מין דייש כזה היום. ועשו שמות ביהודים בעצם. מה הם ראו או חוו? ההורים שלך? ההורים שלי, זה קטע מאוד מעניין, כי אני כל הזמן שמעתי מהם דברים שהם היו די גאים בעצמם, שהם הצליחו לסדר אותם, הם חשו גיבורים בעצם, בצדק, הם הסתתרו בכל מיני מקלטים, בתים נטושים, חרבים, הצליחו לברוח מהם, לנצל מהנאצים, מהצלב החצי היחידות הנוראיות האלה, אז אבל ברקע שמעתי את הסיפורים של האחרים, כל הזמן. ההורים של אבא שלי, זר, אבי, נעלמו איפשהו במלחמה, כן? ואחר כך, שנים אחרי זה, נודע לנו שמה אותך זה? שנים אחר כך זה נודע. הרבה שנים, גם כתבתי על זה איזושהי, איזה בלדה אפשר, איזה נובלה קצרה אפשר לקרוא לזה. נודע לי שהאבא שלו, של אבי, בעצם מצאנו אפילו תעודת פטירה שכתוב שם, נפטר מדום לב. ומה אתה על זה? ובתוך המקום הזה שאתה דור שני ושלישי, אני שני, וגם האבא של האבא, האם אתה מרגיש שזה הפך ושינה את החיים שלך? לגמרי. איפה? אני חושב, אני רואה את זה במיוחד שיש לנו את יום השואה בשבוע, שבוע אחריו יום הזיכרון לחללי צה"ל, ואני לא יודע, אסור לי להגיד את זה, בכל זאת אני חייב להגיד את זה, חייב לחשוב, שלמרות הכל, יום השואה הרבה יותר כבד לי מאשר יום הזיכרון לחללי צה"ל, למרות שהיו
לחברים, קרובי משפחה שנהרגו במלחמות, ועדיין יום השואה, למרות שכולם רחוקים ממני, כל המשפחות האלה שהלכו נעלמו, לא הכרתי אותם, אני לא יודע עליהם, רק שמעתי, קראתי, בכל זאת, יום השואה עבורי הרבה הרבה יותר כבד, הרבה יותר מכביד. זה הדבר שהכי מעיק עליי בחיים, זה נראה לי, זה יצב לי את החיים, נראה לי. אם יש מסר אחד, כן, שהיית רוצה שהקורא הבינלאומי, כן, ייקח אלוח ליבו מתוך קריאת, כן, היצר הרע, הרומן, כן, שלך, כן, מהו המסר הזה? זה שאנחנו יודעים שהיצר הרע זה משהו נורא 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 חזק ושולט ואכזרי וכל הרע, אבל יש גם את היצר הטוב. עכשיו היצר הרע זה בעצם זה נתון בסיסי, משהו שמטבע האדם, הרי בבראשית כתוב שיצר לב האדם רע מנעוריו, זה משהו שהוא נתון. עכשיו את היצר הרע, היצר הטוב שלא מדובר עליו במקורות, בעצם את זה צריך לטפח, את זה צריך ללמוד איך להתגבר על היצר הרע. ולצערי שאנחנו רואים היום מה שקורה באוקראינה ובכל מיני מקומות, אנחנו לא ממש לומדים, זאת הבעיה. אז אתה בעצם בא ואומר במסר שהיית רוצה שהקורא הבינלאומי ייקח מתוך הספר הזה, לטפח את היצר הטוב. רק, אך ורק ורק, אך ורק, ולטפח את היצר הטוב, וזה עניין של לימוד. זה מאמץ, לא קל, לא פשוט, ויושר ועלינות. זה יופי. איתן פוזנר הלוי, עם המסר בעקבות היצר הרע, עם הפנים אלי העולם. תודה רבה לך. תודה לך.